חדשות ספורט יום חמישי 28 באוקטובר. רולנד קומן פוטר מאימון ברצלונה בכדורגל מאזנו בליגה הספרדית לעונה זו 4 ניצחונות, 3 תיקו ו3 הפסדים. מאזנו בליגת האלופות לעונה זו 2 הפסדים וניצחון 1. זה מאזנו של רולנד קומן. אז כאמור, רולנד קומן פוטר מאימון קבוצת ברצלונה בכדורגל. יחליפו כמאמן זמני, מאמן קבוצת ברצלונה ב', סרגי ברושן. סרגי ברושן הוא מאמן זמני של קבוצת ברצלונה בכדורגל. בהמשך, שבי צפו להיות מאמן קבוצת ברצלונה בכדורגל, כנראה כבר בימים הקרובים. אז אתמול בליגה הספרדית ראיו וקאנו ניצחה 1-0 את ברצלונה, ובעקבות זה רולנד קומן פוטר מאימון ברצלונה בכדורגל. אתמול בליגה הספרדית במשחק מרכזי נוסף, ריאל מדריד ואוססונה נפרדו בתיקו 0-0. כדורגל, הגביע הגרמני מנצ'סטר גלדבך הדיחה את ביירן מינכן ניצחון 5-0. מנצ'סטר גלדבך ניצחה 5-0 את ביירן מינכן, וביירן מינכן הודחה מהגביע הגרמני. אתמול הפילה לשלב 32 הקבוצות בגביע המדינה בכדורגל הפועל פתח תקווה, אשר ניצחה 3-0 את בני ארבע. היום ביורוליג, 21:05, שידור ספורט 5, מכבי תל אביב מול ברצלונה. כדורסל, ליגת האלופות של פיבה. הקבוצה הפולנית אוסטרוב ניצחה אתמול את הפועל ירושלים 76-65. כעת נעבור לתוצאות מהיורופקאפ של קבוצות ישראליות. סבא טוב הרוסית ניצחה את גלבוע הגליל 102-62. גלבוע הגליל שיחקה בלי זרים, בלי הזרים שלה, בעקבות בעיות באישורי הוויזה בכניסה לרוסיה. לא קיבלו אישורי ויזה, אז לא תעשו לרוסיה. וכאמור, סרטוב ניצחה את גלבוע הגליל אתמול ביורופ קאפ 102-62. קבוצה ישראלית נוספת ששיחקה אתמול ביורופ קאפ אילת שניצחה בפולין את סופוט הפולנית 88-85 ביורופ קאפ. אילת ניצחה בפולין 88-85 את סופוט הפולנית. עד כך הספורט, יום נעים לכולם ולהתראות.